אני מתכבד להזמין את אחרון המרצים במושב הזה, צעיר החבורה, תלמיד של בנצי, דוקטור חיים פרלמוטר, שכנראה בחדר הזה אנחנו יכולים להגיד גם הרב דוקטור חיים פרלמוטר מבלי שנגרום לסקנדל כלשהו, והרב דוקטור פרלמוטר ידבר על כיצד עוצב יחסם של חכמים כלפי חומרים ששימשו בחיי יום יום בתקופת המשנה. ואם כבר אני עומד ליד המיקרופון, הוא איש בית הספר ללימודי יסוד. דוקטור פרלמוטר, הרב דוקטור פרלמוטר, בבקשה. טוב, בעיקרון אמרו שהתלמידים של פרופסור רוזנפלד מדברים אחרי ארוחת צהריים, אז כנראה שהצלחתי להתגנב למושב הזה, ואכן זה תענוג לראות שמתכנסים לכנס כזה, והרבה פעמים קורה בלימודי מחקר שאנשים חושבים, נו, כבר מה יש לחדש? ואז העניין בתחום דועך, ובאיזשהו מקום שמדברים על מדעי היהדות, מדעי החברה, מדעי הרוח, ועל חוסר העניין בהם, אחד מהסיבות הוא שבדור הקודם, אני זוכר את אבא שלי שהיה תמיד מתפעל מכל החידושים של הפרופסורים במדעי היהדות והרוח, כבר מה נשאר לחדש? ואפשר לומר שפרופסור רוזנפלד פרץ את העניין הזה והראה שאפשר לשלב באופן אינטרדיסציפלינרי תחומים שונים ומגוונים כדי להגיע למחקרים חדשניים ולהוסיף בעצם, פתח אפיקי מחקר שכל התלמידים שלו נהנים מהם וגם אני בטוח שיהיו אחרים שילכו בעקבותיו. אז השיטה תישאר גם כשיוצאים לפנסיה, למרות שאני גם צריך להקדים ולומר שהמחקר שאני הולך להציג, אני עורך ביחד עם פרופסור רוזנפלד, ואנחנו כבר חוקרים יחד מאז שהתחלתי אצלו את הדוקטורט לפני 10 שנים, ולא נפרדנו, אנחנו גם הופענו יחד בכנסים, והפעם אני אציג את הפירות הראשונים של המחקר שנערך. הדוקטורט שלי עסק ברבדים של החברה, עשירים, בינוניים ועניים, ובעצם המטרה שלו הייתה להוכיח שהיה מעמד בינוני בארץ ישראל בתקופת המשנה, וגם קבענו קו עוני ואיזשהו קו עושר גמיש, וראינו שיש בחז"ל, במשנה, תוספת מדרשי ההלכה, הספרות התנאית, יש מונחים והגדרות שיכולים להצביע על הרבדים השונים של החברה. כהמשך למחקר הזה אמרנו לעצמנו, בואו ונתבונן בבעלי המלאכה השונים וביצירות שלהם, מה הם עשו בחיי היום יום. כמו שסטיב הזכיר קודם, פרופסור פיין, שהאתגר הוא בעצם לנסות להיכנס לחיי היום יום של החכמים. או ראיתי באחד המאמרים שקראתי בהקשר הזה, שחכמים, אנחנו יכולים לראות שהם היו מאוד קונקרטיים, הם מאוד תיארו בצורה מאוד מדויקת את התרבות החומרית של תקופתם. אחד מהמתודות החשובות לעניין הזה, זה קודם כל לראות באיזה מידה חכמים, היחס שלהם היה מוכתב ממה שכתוב בתורה. כי תמיד הם מתחילים ממה שכתוב בתורה, רק אחר כך הם עושים את שלהם. זה משהו שבעולם המודרני זה לא כל כך מובן לאנשים, איך זה יכול להיות שההשקפה שלך או היחס שלך לאיזשהו דבר של עכשיו נקבע לפי כתבים עתיקים, אבל אנחנו אלה שבאים מתוך העולם הדתי יודעים שזה בהחלט משפיע. למשל, בפרשת הטומאת שרץ בתורה, אנחנו קוראים בפרק י' ויקרא פרק י' פסוק למד ב', וכל אשר ייפול עליו מהם במותם מטמא, מכל עץ, כלי עץ, או בגד, או אור, או שק, כל כלי אשר יעשה מלאכה בהם, במים יובא, וטמא עד הערב וטהר. במחילתא, לומדים מהפסוק הזה, נותנים ההגדרה שנקראת 4 כלים.
יש פה בעצם ארבעה סוגים של כלים, עץ, בגד, אור וסק. הכלים הללו נבדלים, אנחנו נראה מצד אחד מכלי החרס, שלהם יש הגדרה הלכתית מצד עצמה, ומצד שני מכלי המתכת, שעליהם אנחנו לומדים בכלל בפרשה אחרת, לא בפרשה הזו. המקור הבא בעצם משלים את המקור הקודם, וזו פרשת טומאת המת. בפרשת טומאת המת אנחנו לא נתקלים בארבעת הכלים, אלא אנחנו נתקלים באופן כללי, כתוב כאן, וכל כלי פתוח, סליחה, לפני כן, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמע שבעת ימים, וכל כלי פתוח אשר אין צמיד פתיל עליו, טמא הוא. וכל אשר ייגע על פני השדה בחלל חרב או במת או בעצם אדם או בקבר, יטמע שבעת ימים. בהמשך, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, ויזה על האוהל ועל כל הכלים ועל הנפשות אשר היו שם. שוב, יש לנו אזכור נפרד לחרב שהדגשתי כאן ולכלים שנמצאים בנפרד. והמקור האחרון זה נקרא בתלמוד גאולי מדיין. לאחר שכבשו את המדיינים היה צורך להכשיר את הכלים גם מבחינת כשרות וגם מבחינת טהרה, וכתוב כאן, ויומר אלעזר הכהן לאנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה, אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת האופרת, כל דבר אשר יבוא ואש, תעבירו ואש ותהר, אך במי נידה התחתה, וכל אשר לא יבוא ואש, תעבירו במים. כן, כאן אנחנו לומדים על, חז"ל למדו את דיני ההגעלה במים, או הליבון באש, אבל מה שכתוב במי נידה התחתה, הכוונה היא לטהרה מטומאת המת, שהיו מזים עליו מאפר הפרה האדומה. כלומר, החלוקה הזאת שבין סוגים שונים של כלים מצויה כבר בתורה. אלא שבתורה, על פי הרושם הראשוני שלי, אין הבחנה היררכית בין הכלים. מה יותר חשוב ממה? האם הכסף, הזהב, הנחושת, הברזל, יותר חשובים מארבעת הכלים, העץ, השק וכולי? והאם שני אלה יותר חשובים מכלי החרס? לא בטוח. כן, אז פה זה המקור בספרי שלומד ארבעה כלים. הלמדנו לארבעה כלים. אני קורא מהמקור המודגש, לכלי מתכות מניין, תלמוד לומר, אך את הזהב, את הכסף, את הנחושת, את הברזל. זאת אומרת, חז"ל מציינים שהמקור לטומאה של ארבעת הכלים הוא בטומאת שרץ, והמקור לטומאת כלי הברזל הוא דווקא מהפרשה של טומאת מת. והייתי מציין כאן שהסיבה שהכלים הללו, הכלים שעושים בהם מלאכה, לא מוזכרים בהקשר של טומאת מת, הוא משום שככל הנראה הסביבה שבה מצויים הכלים האלה זה בסביבת העבודה, וזה לא היה אירוע יומיומי שאדם נפטר באמצע עבודה, ולכן כלי העבודה הם מיוחדים לטומאת שרת שעלולה להימצא במקום העבודה, בעוד שנגיד הסיפור של מדיין, שהוא סיפור של מלחמה עם הרוגים, שם אנחנו מדברים על טומאת המת. אבל מצאנו התבטאות, אפשר להגיד, חריגה וקיצונית של חז"ל ביחס לכלי חרס בספרי דברים. כתוב כאן כך, מה יין אי אפשר לו להתקיים לא בכלי כסף ולא בכלי זהב, אלא בירוד שבכלים בכלי חרס? כך דברי תורה אין מתקיימים במישהו בעיניו ככלי כסף וכלי זהב, אלא במישהו בעיניו כירוד שבכלים ככלי חרס. ואנחנו מכירים את הסיפור הידוע, האגדה הידועה, על אותו אחד שאמר לרבי יהושע בן חנניה, למה אתה כזה מכוער? והוא אמר, טוב, הבת של הקיסר, טוב, תשימי את היין של אבא שלך בכלי זהב, וכמובן היין החמיץ, והמשך הסיפור ידוע. אבל חז"ל מתייחסים כאן לכלי החרס כירוד שבכלים. כאילו איזשהו יחס דרגטורי. עכשיו, זה יכול להשפיע במונחים של היום
גם אז אולי, בהקשר של הצרכנות. אם אני מתייחס לכלי החרס כירוד שבכלים, ויש לי אפשרות לקנות כלי מסוג אחר, אני אקנה את הכלי מהסוג האחר. אם האישה שלי שותפה ליחס המחפיר לכלי החרס, אז היא תתעקש שנקנה דווקא מעץ או ממתכת, ולא מכלי חרס. יש התבטאות נוספת כדי להראות שזה לא התבטאות חד פעמית, למרות שאי אפשר להגיד שזה משהו כולל לכל החכמים, אנחנו מוצאים כאן מעט הזכורים לעניין, אבל יש עוד התבטאות בתוספתא במסכת מעשר שני, מצא כלי חרס וכתוב עליו קוף קורבן, הוא קורבן ומה שבתוכו קורבן, דברי רבי מאיר, והחכמים אומרים אין דרך בני אדם להיות מקדיש כלי חרס. על פניו אני עוד לא יודע, או אני עוד מתלבט מה הסיבה לדברי חכמים, אבל חכמים אומרים שאם מצאתי כלי מתכת וכתוב עליו קורבן, הכלי מוקדש לקורבן וגם התוך. אבל אם זה כלי חרס, אנשים לא מקדישים את הכלי חרס, הוא שפל מדי בשביל להיות קדוש למקדש. אולי כמו שפרופסור פיין הראה לגבי המנורה, אין דרך של הדיוט להשתמש במנורה של זהב, אין דרך למקדש להשתמש בכלי חרס. ולכן בעצם אומרים שהכלי עצמו לא קדוש, רק התוך קדוש. כל כך בטוחים בזה, שזה הלכה, אנחנו לא חוששים אפילו, אולי זה קדוש. בטוח שזה לא קדוש. זאת אומרת שלכאורה לפי זה, כלי החרס מבטאים את המעמדות הנמוכים בחברה, לא את המעמדות הגבוהים בעלי היכולת. אבל מצד שני, אנחנו יודעים שבארכיאולוגיה אנחנו משתמשים הרבה בכלי חרס, והסיבה היא פשוטה, כי כלי המתכת מרוב היוקרה שלהם לא נשארים באתרים הארכיאולוגיים, אלא נגנבים משם. ואילו שברי כלי החרס, בגלל שהם נשברים, הם נשארים. הנה עוד דוגמה לכך שהתורה משתמרת דווקא בחרס, שהוא הירוד והפחות בולט. נציין גם שכלי עץ והדברים מהסוג הזה, הם פשוט אורגניים והם מתקלים ולא נשמרים כמו החרס. עכשיו, בהקשר הזה, חלק מהמחקר זה אוקיי, אז כלי החרס הם ירודים שבכלים, אבל אנחנו נראה שחז"ל ירדו לרזולוציות כאלה שאפשר גם לעשות דירוג בתוך כלי החרס, בין כלי חרס פשוטים שיכולים להיות גם קניינם של המון העם העניים, לבין כלי חרס משודרגים, כמו ההבדל בין אייפון 4 לאייפון 5. אז כאן יש לנו את הקירה הרגילה, שעליה היו מבשלים את האוכל, ולמעלה היה מקום לשפוט, אומרת המשנה, שני קדרות. אפשר היה לחמם על גבי הקירה. מצד שני, יש לנו כאן קירה משודרגת. לקירה הזאת יש מה שאנחנו קוראים accessories. כמו שאומרים בעולם המכוניות, אבזור עשיר. כן, יש פה בית הפח שאפשר לשים שם את הקנקן של השמן שנשתמש בו בבישול. יש פה בית התבלין שאפשר לשים שם את המלח ואת הפלפל וכולי. ויש גם בית נר שאפשר גם לבשל בשעות הערב כשחשוך, אפשר לשים שם נר. והמשנה דנה לגבי התומעה של החלקים הללו כאשר הקירה המרכזית נטמאת. אגב, אני חייב לציין את היהודי שעשה את הציורים הללו, הוא יהודי מאנגליה שהכין חוברת של ציורים לפי המשניות במסכת כלים, והייתי צריך לציין אותו, אבל עד שהצלחתי לחתוך ולהדביק את התמונה. מה באמת הסיבה שחכמים הסתכלו על כלי החרס בצורה ירודה כל כך? אחד הסיבות היא כנראה השבריריות של הכלים הללו. הספרה בפרשת שמיני אומר שאנחנו אומרים שם לגבי הקירה והתנור, תנור וחיריים יוטץ, טמאים הם, וטמאים יהיו לכם. אז כתוב כאן יוטץ טמאים, עץ שיש לו נתיצה, יש לו טומאה, עץ שאין לו נתיצה, אין לו טומאה. פרט לתנור של אבן ושל מתכת, ולחירה של אבן ושל מתכת, מכאן אמרו, תנור של אבן ושל מתכת טהור, ותמא משום כלי מתכות. כלומר, שמה שמאפיין את החרס
זה שאפשר לנתץ אותו. הנתיצה מצד אחד מטהרת את הכלי חרס, אבל מצד שני היא גם החולשה של כלי החרס, כי את המתכת אי אפשר לטמא, ולכן דבר שאי אפשר לנתץ, למשל כלי התנור מאבן, לא יקבל טומאה ככלי חרס כמובן, כתנור שבתורה, וגם לא כמו כלי מתכת, כי הוא לא כלי מתכת. המתכת מצד שני אין לה נתיצה, ולכן היא מהווה דוגמה בפני עצמה. עד כדי כך שיש אזכור בבבלי, בדרך כלל אנחנו לא נעזרים בבבלי, אבל יש משהו דומה במקורות הארץ ישראלים, אבל לא כל כך בולט, וזה מעניין. אפשר להגיד שהוא לא אמין או שהוא מאוחר, אבל זה מעניין מה שהם היו רוצים שיהיה. כתוב כאן כך, אילו הן הכלים שאין דרכן להשתבר, כלי מתכות, וכלי כפר שיחין, וכלי כפר חנניה, נמי אין דרכן להשתבר. שרבי יוסי אומר, אף כלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה, אין דרכן להשתבר. כבר ראינו מהמחקרים של פרופסור אדן ביוביץ' שהרוב הכלים שנמצאו בחפירות הארכיאולוגיות בגליל מהתקופת המשנה והתלמוד הירושלמי בהתחלה הם משני המקורות הללו, כפר שיחין וכפר חנניה. אז זה נשמע כמו איזושהי האידיאליזציה של כלי כפר שיחין וכלי כפר חנניה שאין דרכם להשתבר. אבל מי שדובר כאן, רבי יוסי בן חלפתא, אם זה אמנם הוא, זה יכול, לפי המתכונת זה אמור להיות תנא, אבל זה יכול להיות גם רבי יוסי האמורה הארץ ישראלי, שהוא יגיד שזה לא אין דרכו להשתבר, הוא תמוע. אני הייתי רוצה להציע שכאן הכוונה להשתבר, יש הבדל בין להינתץ ללהשתבר. לשבור בכוונה זה דבר אחד. אבל אלה שלמדו את פרק המניח ובבא קמא יודעים שם על מקרה שאדם מחזיק כוס של חרס בידו והיא נפשרת, היא פשוט מתרסקת באוויר בלי שום דבר, רק מעייפות החומר. זה כנראה אפיין את כלי החרס בייצור הלא מוצלח שלהם, בעוד שהכלי חרס משובח הוא לא יישבר מעצמו לפחות, כדי שהוא יישבר צריך לשבור אותו. אבל כמובן שאם תפיל כלי חרס על אבן, גם כלי חרס מכפר שיחין או מכפר חנניה, יישבר ולא יישאר ממנו שום דבר. מצאנו כאן גם כן את הצד השני של העניין. התורה בפרשת שמיני מדברת על כך שאם נופל שרץ לתוך התנור, צריך לנתץ אותו. אז הספרה אומר, תנור שומעני בין חדש בין ישן. כלומר, אנחנו יכולים להבין שגם אם לא הסיקו עדיין את התנור, הוא כבר יקבל טומאה. ודינו, טימא כלי חרס וטימא תנור. מה כלי חרס משתיגמר מלאכתו? אף תנור משתיגמר מלאכתו, דברי רבי אליעזר. אמר לי רבי עקיבא, דנים אפשר משאי אפשר? אמר לו רבי אליעזר, אף שאפשר, ראיה גדולה היא. חזר רבי עקיבא וחילף את הדין, טימא כלי חרס וטימא תנור. מה כלי חרס משתיגמר מלאכתו באור? אף תנור משתיגמר מלאכתו באור. כלומר, הוא רוצה לטעון שכלי חרס, תנור חדש, שעוד לא הסיקו אותו אף פעם, הוא נחשב כמו גולם של כלי, והוא לא מקבל טומאה. בניגוד לרבי אליעזר, שטען שהוא כן מקבל טומאה. ועכשיו מגיע הפאנץ' ליין, אי, מה כלי חרס כשמו? אף תנור כשמו. תנור קודם שהוא סק, תנור שמו. תלמוד לומר, אך. וכאן בעצם אנחנו מגיעים לכך שהכלי חרס, העניין הוא לא נקרא חרס לפני שמסיקים אותו בתנור. הוא נקרא כלי אדמה. הוא בכלל לא מקבל טומאה. השריפה שלו בתנור היא שהופכת אותו לכלי, וזו הבחנה שהיא חשובה גם להלכה, אבל היא גם חשובה מבחינת השימוש היומיומי שהיה בכלים הללו. בדרך כלל אנשים לא השתמשו בכלי האדמה, כי חלק מהמימה שבאדמה היה נכנס למה שאתה אוכל. אבל המשנה מדברת על כך שהכלים הללו, כלי האדמה, אינם מקבלים טומאה, ולכן מי שנזהר מטומאה וטהרה, אם הוא רצה לקחת סיכון ולאכול גם זכלים של בעלי חיים שנמצאים בכלי האדמה, שיבושם לו, תמה הוא לא יהיה, אבל יכול להיות שיהיו לו פרזיטים בבטן.
והמקור האחרון לכרגע, יש לנו בספרי במדבר. שם כתוב על על המנורה שהיא צריכה להיות מקשה. אז הוא אומר, לפי שמצינו בכלי בית עולמים, שאם אין להם מין קשה, עושים מין גרוטי, שומע אני אף במנורה כן, תלמוד לומר, מקשה היא, שינה עליו הכתוב לפסול. מכאן אמרו, אין של זהב עושים של כסף ושל ברזל, של נחושת ושל בדיל ושל אופרת, דברי רבי. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אף של עץ ושל חרס. אבל אין להם מין קשה, אל יעשו מין גרוטי. מה שאין כן בחצוצרות, שבחצוצרות אין של כסף, לא יעשו של זהב, אבל אין להם מין קשה, עושים מין גרוטי. מה זה מין גרוטי? זה משהו נדיר, זה פשוט מין רך. כן, עכשיו דיברו על כדורים שמצופים בספוג. כן, אז משהו שהוא רך, פסול למנורה. אפשר להכין ממנו חצוצרות אם צריך, למקדש. אפשר, העיקר שיהיה קשה. עכשיו, במונח של קשה, הם מצרפים לפי רבי יוסי ברבי יהודה גם את החרס ואת העץ. כי גם הם קשים. למרות שהם לא אולי הכי עמידים שבעולם למכות, אבל הם קשים. רבי יהודה הנשיא אבל אמר, לא, חרס ועץ פסולים למנורה. ממה נובע המחלוקת לעומק? אז התלמוד אומר שההבדל היה איך לדרוש, האם לדרוש בכלל ופרט וכלל, או במיעוט וריבוי במיעוט, אבל אנחנו יודעים, לאלה שמעיינים במדרשי חז"ל, שיש גם יסוד לוגי לעניין. רבי רואה בחרס ובעץ מינים פחותים ביחס למתכת, ולא רואה בהם אפשרות שיהיו בבית המקדש בתור מנורה, ואילו רבי יוסי ברבי יהודה רואה בחרס ובעץ הפרש יותר קטן בחשיבות מהסוגי המתכת, ולכן הוא מוכן לעלות על דעתו שאת מנורת המקדש יעשו מחרס. וכאן אני רוצה לסיים עם כיוון מחקר שאני מתכוון לעשות בעתיד, יחד עם פרופסור רוזנפלד כמובן, והוא על, בהתבסס על התוספתא שלפנינו. אין פוסקין על הביצים של יוצר, אלא עד שיעשו. זאת אומרת, כאן דווקא מדובר על עניינים של ריבית, ושאסור לעשות מחיר לחומר הגלם של יוצר כלי החרס, עד שכבר יהיה את הביצה. זאת אומרת, היו מערבלים סוגי אדמה, כמו שגילו במחקר הכימי של הכלים. אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים? באלו העושים באפר לבן. אבל באלו העושים באפר שחור, כגון כפר חנניה וחברותיה, כפר שיחין וחברותיה, מותר לקוץ, שאף על פי שאין לזה, יש לזה. כן, אז אם כפר חנניה וכפר שיחין, הם עבדו באפר שחור. אפר שחור שכיח, אין בעיה. אפשר לפסוק לו מחיר, כי בטוח אפשר להשיג. מה נדיר להשיג? האפר הלבן. איפה השתמשו באפר הלבן? לא מצאתי עדיין. אם מישהו יודע או יש לו רעיון, אני אשמח לשמוע. ושוב אני רוצה להגיד ש... יש כאלה שאלמלא הם לא היינו מגיעים לאן שהגענו, ואני יכול להגיד שאם מנחה אחר היה מנחה אותי, לא הייתי מסיים, כי עשיתי דוקטורט שכבר היו לי 5 ילדים ועברתי את ה-40, ופרופסור רוזנפלד היה אומר לי, תקרא כך וכך עמודים על העולם הרומי, תקרא על ארכיאולוגיה, ולמזלי הוא לא אמר לי מראש כל מה שאני צריך לדעת כדי להגיע לדוקטורט, כי אם הוא היה אומר לי, הייתי מתייאש מראש ולא עושה. אבל בגלל שהוא אמר לי כל חצי שנה משהו אחר, חשבתי, זהו, אני עושה את זה, גמרתי. ואז שסיימתי, הוא בא ואמר, כן, עכשיו העולם הרומי. אז ככה צריך לעבוד ולהגדיל תורה ולהדירה, ותודה רבה.